פרשת שבוע, פרשת קדושים. רבי שמעון, אם אתה יכול להכי גבוה לשים. יש לנו את האיסור של עורלה ומצוות נטע רבעי. כתוב ככה, פרשת קדושים פרקיוטט, וכי תבור אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל וערלתם עורלתו את פריו, 3 שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל, ובשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש שילולים לאדוני, ובשנה החמישית תאכלו את פריו להוסיף לכם תבואתו, אני אדוני אלוהיכם. תאכלו אדם וכולם. אז יש לנו כאן שתי מצוות. המצווה האחת איסור עורלה, שכל עץ שנוטעים באדמה, כל הפירות שצומחים בגימל שנים הראשונות, זה איסור עורלה, זה איסור עולם, איסור הנאה. מה שצומח בגימל שנים הראשונות אסור לעולם, גם אם ישימו את זה בקירור או באיזו צורה שהיא 10 שנים, זה נשאר באיסור, זה איסור עולם. וזה לא רק איסור אכילה, זה גם איסור הנאה, כמו שמבואר במשנה בקידושין דף נ"ו עמוד ב' ובגמרא שמה. השנה הרביעית זה נטע רבעי. מה זה נטע רבעי? יש קדושה בפירות, כמו שמפרש בפסוק, בשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש הילולים לאדוני. מה עושים עם הפירות? יש בהם קדושה, אז מה עושים איתם? אז מבואר במסכת כמה מקומות, אבל הילפות על זה מבואר בגמרא בקידושין דף נ"ד, שאנחנו עומדים גזירה שווה קודש קודש ממעשר שני. יש לנו פרשה של מעשר שני, שבין שמיטה לשמיטה יש 6 שנים, בשנה הראשונה, השנייה, הרביעית והחמישית, אחרי שמפרישים תרומה גדולה ומעשר ראשון ותרומת מעשר, מפרישים מעשר שני. מה עושים עם המעשר השני? המעשר השני, מעלים אותו לאכילה בירושלים. מעלים אותו לאכול אותו בירושלים, ואם אי אפשר להעלות אותו לירושלים, יש לו כמות גדולה או שהדרך רחוקה, קשה לו להעלות את זה לירושלים, אז הוא פותה את זה על כסף, ואת הכסף הוא מעלה לירושלים. זאת אומרת, הוא מחלל, במעשר שני יש קדושה, ואת הקדושה שבמעשר שני הוא מעביר על הכסף, ואת הכסף הוא מעלה לירושלים, ואת הכסף הזה בירושלים הוא מעביר את הקדושה מהכסף על איזה מאכל, מה שהוא רוצה, והמאכל השני בירושלים חוזר לקדושה, וצריך לאכול אותו דווקא בתוך ירושלים ודווקא בתהרה. בימינו אי אפשר לנו לאכול את זה כי אין לנו תהרה, כולם תמי מתים ולנו אפר של פרד אמה להתאר, אפר של פרד אמה להתאר. אז לכן את המעשר שני משאירים על המטבע, ואחר כך שנגמר הזמן מאבדים את המטבע. על כל פנים, אותו דבר נטע רבעי. נטע רבעי דינו שווה כמעט לכל דבר למעשר שני. מעלים אותו ואוכלים אותו בירושלים. כל מה שצומח בשנה הרביעית יש בו קדושה, צריך להעלות אותו, לאכול אותו דווקא בתוך ירושלים ודווקא בתהרה, אסור לאכול אותו בתומה. ואם אי אפשר, אז פודים אותו על כסף, ואת הכסף מעלים לירושלים ומחללים אותו על מאכל ואוכלים אותו בקדושה. בימינו שאי אפשר לנו להיטהר, אז את הנטע רבעי אנחנו מחללים גם כן על מטבע כמו את מעשר שני, ומשאירים אותו במטבע, ובבוא הזמן מאבדים את המטבע. עכשיו, בגמרא במסכת ברכות בדף למדי עמוד א', יש לנו מחלוקת האם נטע רבעי שנינו או כרם רבעי שנינו. מסביר רש"י, כל מקום שכתוב במשניות נטע רבעי, יש שם מחלוקת האם לגרוס במשנה נטע רבעי או כרם רבעי. דהיינו, המחלוקת היא האם ההלכה של רבעי נאמרה בכל סוגי האילנות או רק בכרם, דהיינו בגפן. זה מחלוקת בגמרא במסכת ברכות דף למד הי עמוד א'. להלכה איך אנחנו פוסקים, הרמב״ם בהלכות מאכלות אסורות והשולחן ערוך ביורד דעה בסימן ר' צדיק ד', פוסקים כדבר פשוט שדין רבעי נוהג בכל אילנות, ואילו הרמב״ן במסכת ראש השנה בדף ט' כותב שההלכה בזה היא לא ברורה. הלכה למעשה אנחנו נוהגים את הרבעי בכל אילנות. גם לפי הרמב"ן שההלכה לא ברורה, אז מספק יכול להיות שצריך להחמיר. אבל ההלכה ברמב"ם ובשולחן ערוך כתוב כדבר פשוט שהדין של נטע רבעי זה נוהג בכל סוגי האילנות. אומר הרמב"ן בראש השנה בדף ט' וגם הבעל המאור במסכת ברכות בדף למדי, שכל המחלוקת עם נטע רבעי או כרם רבעי, דיינו האם דין רבעי נאמר בכל אילנות או רק בגפן, זה רק לגבי הדין של רבעי. אבל לגבי דין עורלה אין ספק שזה בכל סוגי האילנות. למה? דבר ראשון, בגמרא
רואים שנחלקו רק על רווי, לא נזכר על אורלה. אין סוגיה נטע אורלה שנינו או קרם אורלה שנינו, יש רק סוגיה נטע רווי או קרם רווי. רואים שכל המחלוקת זה רק לגבי רווי. והמחלוקת זה שם בגמרא בילפותות, הילפותות של הגמרא, הגמרא מבואר שם הילפותות, זה רק לגבי רווי. אבל לגבי אורלה יש לנו פסוק מפורש, וכי זה יותר, לא רק בגלל שלא נזכר בזה בגמרא, בגלל הפסוק המפורש, כתוב בתורה בפרשת קדושים, בפסוק שזה הפסוק של פרשת אורלה, אבל זה פסוק היחידי שיש לנו על פרשת אורלה בתורה. כל דין אורלה בתורה זה פסוק אחד. וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל וערלתם אורלתו את פריו שלוש שנים, יהיה לכם ערלים לא יאכל. אז מה כתוב בפסוק? ונטעתם כל עץ מאכל וערלתם אורלתו את פריו. אז לא שייך להגיד שזה רק בגפן ולא בשאר, ולא בשאר סוגים. כך אומרים הרמב"ן בראש השנה דף ט' והבעל המאור בברכות בדף למדי. אבל הם מביאים מרש"י במסכת סוטה בדף מ"ג עמוד ב', שברש"י שם מפורש שהמחלוקת היא גם באורלה, והם טמאים על זה מאוד מאוד. דבר ראשון זה פסוק מפורש, כמו שאמרנו, ונטעתם כל עץ מאכל, כתוב באורלה, כל עץ. וגם לא מצאים בשס כזו מחלוקת. אם המחלוקת היא לא רק ברווה אלא גם באורלה, אז היה צריך להיות מוזכר הדין הזה, הדין של אורלה מלא בשס. איך לא מוזכר בשום מקום שיש בזה מחלוקת כזו גדולה? אז זה פלא גדול מאוד דברי רש"י אלו. גם הרב קוויגר בגיליון הש"ס בברכות למדי המדף מציין לרש"י הזה, והוא כותב וצריך עיון גדול. ובתשובה הרב קוויגר בחלק א' בסימן קע"ו, השואל לא הבין את כוונתו, כי הרב קוויגר בגיליון הש"ס סוטה מאוד בקצרה, הוא כותב עיין רש"י סוטה דף מגיעים מבית וצריך עיון גדול. אז השואל לא הבין בדיוק את כוונתו, אז הרב קוויגר הסביר לו שזו כוונתו, שמה איך מה כתוב שם ברש"י שמחלוקת גם לאורלה. הרי כל המחלוקת מצאנו רק לגבי רווי. הוא נשאר בקושיה. במאירי כותב שהוא מביא שהביאו כך בשם רש"י, ואומר שלא ייתכן שזו כוונת רש"י אלא כוונת רש"י לרווי. אבל זה פלא גדול מה שאומר המאירי, כי ברש"י מפורש להדיה לגבי אורלה, וכמו שבאמת הבעל המאור והרמב"ן הביאו בשם רש"י לגבי אורלה, ובאמת תמו עליו. על כל פעמים להלכה זה ודאי. לגבי רווי אמרנו יש לנו מחלוקת מפורשת בגמרא בברכות דף למדי עמוד א', האם זה הולך על אורלה, האם זה בכל אילנות או רק בגפן. אבל ויש לנו להלכה, אמרנו לא לגמרי ברור, להלכה אנחנו פוסקים שבכל אילן, אבל זה לא לגמרי מוסכם. הרמב"ן בראש שנה דף ט' סובר שהעניין לא הוכרע לגמרי, אבל לגבי אורלה זה ודאי הוכרע לגמרי. כל הפוסקים כותבים כדבר פשוט, שאין הבדל בין גפן לבין שאר אילנות, ודברי רש"י אישו את זה בקושיה, לא מצאו יישוב לזה. עכשיו יש כאן עוד דבר להבין. הרי כתוב בתורה, אמרנו כבר, שתי הפסוקים של אורלה ורווי כתובים סמוכים זה לזה, ובאורלה מפורש בפסוק שזה בכל מאכל, בכל עץ, כמו שקראנו קודם, כי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל וערלתם אורלתו את פריו שלוש שנים יאכל, וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל וערלתם אורלתו את פריו שלוש שנים יהיה לכם ערלים לא יאכל, ובשנה הרביעית יהיה כל פריו קודש הילולים לאדוני. אז משמע להדיא שהפסוק של רווי הולך על אותם סוגים של אורלה. אז לבנדה אמר שבכל אילנות יש רווי, זה מובן היטב. לבנדה אמר שרק בגפן יש רווי, זה לכאורה תמוה מאוד. אז הגמרא אומרת במסכת ברכות דף למדי עמוד א', שבאמת המנדה אמר שסובר שרק בגפן יש רווי, יש, הוא צריך באמת ילפותה לזה. בלי ילפותה, אם אין ילפותה אז פשיטה שזה הולך בכל אילנות, כי זה הולך על הפסוק הקודם. אז מה הילפותה שלו? יש שם שתי שיטות בגמרא. יש שם שיטה בגמרא שהוא דורש את זה מזה שכתוב קודש הילולים, ויש לה, זה בא ללמד אותנו שבמה יש קודש? בדבר שיש בו הילול. ואין אומרים שירה אלא על היין, יש הלכה שאין אומרים שירה אלא על היין, אז לכן הפסוק הזה מדבר דווקא בגפן. מהמילה הילולים הוא דורש את זה, זה ילפות אחת. ילפות השנייה שהוא לומד קודש קודש מכלאי הכרם. כתוב לנו בפרשה של בכלי הכרם, פן תקדש המלאה בכלי הכרם. אז אנחנו לומדים קודש וקודש משם, כמו שכאן מדובר, כמו ששם מדובר בגפן, גם כאן מדובר בגפן. עכשיו, אז עד כאן דיברנו על השאלה האם רווי הדין של רווי זה בכל אילנות או רק בגפן, ואגב אוכה דיברנו גם לגבי אורלה. עכשיו נעבור לעוד נידון, האם רווי נוהג רק בארץ או גם בחוץ לארץ. אז קודם נדבר על אורלה. באורלה בפסוק מה כתוב? וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל. מה משמע? ארץ ישראל. אבל מלבד זה יש לנו כלל במשנה בקידושין בפרק ראשון, בסוף פרק ראשון,
במשנה בדף למדבב, שכל מצווה שתלויה בארץ, כמו תרומות ומעשות לדוגמה, אינה נוהגת אלא בארץ. וכל מצווה שאינה תלויה בארץ, כמו מעקל לדוגמה, אז היא נוהגת בין בארץ, בין בחוץ לארץ. הגמרא שמה מביאה על זה, היא אלפותא מפסוק. אז גם מצד זה היה צריך להיות שאורלה נוהג רק בארץ ישראל ולא בחוץ לארץ, משני סיבות. אחד, כי יש לנו כלל, כל מילפותה בגמרא בקידושין, כלל כללי, שברוב המצוות הכלל הוא שכל מצווה שתלויה בארץ נוהגת רק בארץ, כמו תרומות ומעשרות. כל מצווה שלא תלויה בארץ, כמו שילוח הקן, מעקה, נוהגת בין בארץ בין בחוץ לארץ. ואורלה, זה תלוי בארץ, זה תלוי באדמה. ויותר מזה, כי כתוב לנו גם בפירוש באורלה, וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל. אבל עם כל זה, מבואר שם במשנה ויותר מפורש הדבר בגמרא, שבאורלה זה כן נוהג בחוץ לארץ, אבל באמת רק בהלכה למשה מסיני. מצד הפסוק באמת היינו אומרים שאורלה לא נוהג בחוץ לארץ. למה? משני סיבות, גם כי כתוב וכי תבואו אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל, וגם כי יש לנו כלל כללי שכל מצווה שתלויה בארץ נוהגת רק בארץ. אבל יש לנו הלכה למשה מסיני שאורלה נוהגת גם בחוץ לארץ. אז מצוות אורלה בארץ זה מדאורייתא, בחוץ לארץ זה מהלכה למשה מסיני. ומבואר שם בגמרא בסוף פרק ראשון של קידושין דף למדח, שיש בזה נפקמינה לדינה. מה הדין לספק אורלה? אם יש פירות שספק לנו, ספק שקול, 50% על 50%, זה אורלה או לא אורלה? אז בארץ ישראל זה אסור. למה? כי ידוע יש לנו כלל גדול, ספק הדאורייתא לחומרה. מה בסרט בצד הפקים למוד ב', מה בסרט עבודה זרה בפרק ראשון, ספק הדאורייתא לחומרה, ספק לרבנן לכולה. יש זה חילוקים, פרטים, אבל באופן כללי זה הכלל. ויש ידוע מחלוקת ראשונים, מובא בשב שמטת בתחילת הספר בעריכות רבה, מחלוקת הרמב״ם והרשב"א בכלל הזה שספק הדאורייתא לחומרה. הרשב"א סובר שהכלל הזה עצמו הוא מדאורייתא, זה שצריך להחמיר בספק הדאורייתא גם זה דין דאורייתא. ואילו הרמב״ם סובר שמה שספק הדאורייתא זה לחומרה זה רק דין מדרבנן, אבל מן התורה היה אפשר להקל. אבל כך או כך יש לנו כלל שספק הדאורייתא זה לחומרה. אז לכן אם בארץ ישראל יש ספק אורלה, אז ספק אורלה זה לחומרה. לפעמים יש סיבות שעל פי רוב, מכוח רוב אפשר להקל, לא תמיד. אבל לכל פעמים, אם זה ספק, אז ספק הדאורייתא לחומרה. אבל בחוץ לארץ, אומרת הגמרא, אם יש דבר שהוא ספק אורלה, לא יודעים הפירות האלו מתוך ג' שנים או מאחרי ג' שנים, ספק אורלה בחוץ לארץ מותר. למה? גם ספק הלכה למשה מסיני הולכים בדרך כלל לחומרה. אומרת הגמרא שכך נאמרה ההלכה. זאת אומרת, הרי מצד הפסוקים אמרנו היה צריך להיות שאורלה בחוץ לארץ לא נוהג, אלא למה זה נוהג בחוץ לארץ? מהלכה למשה מסיני. כך נאמרה ההלכה למשה מסיני, שבחוץ לארץ ודאה אסור, ספקה מותר. כך נאמרה ההלכה בחוץ לארץ, ודאה אסור, ספקה מותר. ולכן ספק אורלה בחוץ לארץ מותר, ואילו בארץ ישראל ספק אורלה ספק דאורייתא לחומרה אסור. עד כאן לגבי אורלה. מה הדין לגבי רווי? יש בזה מחלוקת הרמב״ם והגאונים. הגאונים סוברים שרווי נוהג גם בחוץ לארץ. הרמב״ם סובר שרווי לא נוהג בחוץ לארץ. מה ביאור המחלוקת ביניהם? יש בזה כמה דרכים במפרשים. נגיד דרך אחת, דרך פשוטה וקלה להבין. הרי אמרנו שיש לנו כלל שמילפותה בגמרא בקידושין בסוף פרק ראשון, שכל מצווה שתלויה בארץ נוהגת רק בארץ, מצווה שלא תלויה בארץ, לא תלויה באדמה הזאת, אומרת כמו דוגמה שילוח הקן או מעקה, זה נוהג בין בארץ ובין בחוץ לארץ. אורלה ורווי שניהם תלויים בארץ, זה תלוי בצומח. אז למה אורלה נוהג בחוץ לארץ? אז אמרנו שבאמת מצד הפסוקים זה לא היה נוהג, רק יש לנו הלכה למשה מסיני. בזה נחלקו הרמב״ם והגאונים, האם ההלכה למשה מסיני כוללת גם את רווי או לא. הרמב״ם סובר הלכה למשה מסיני נאמרה על אורלה, רווי זה סוג אחר של ההלכה. הרי זה דינים שונים לגמרי, אורלה ורווי. אורלה זה איסור ענה, אסור, אין מה לעשות עם הפירות, אתה צריך להשמיד אותם. רווי, אתה מעלה אותם לירושלים, אוכל אותם, או מחלל את הקדושה שלהם על כסף ואוכל אותם, זה לא איסור ענה, זה דין קדושה, זה דין אחר לגמרי. אז אם נאמר הלכה למשה מסיני שאורלה נוהג בחוץ לארץ, לא כלול בהלכה הזאת שגם רווי נוהג בחוץ לארץ, כי אורלה ורווי זה שני הלכות נפרדות. ואילו הגאונים סוברים שכיוון שהתורה מסמיכה לנו את שני ההלכות האלו זו לזו, כל ההלכה של רווי כתוב ובשנה הרביעית יהיה כל פריו חודש הילולים להשם, ונסמך על הפסוק הקודם, אז כיוון שכך
אז גם זה נכלל בהלכה למשה מסיני. כשההלכה למשה מסיני אמרה שאורלה נוהג גם בחוץ לארץ, ההלכה למשה מסיני הזו נאמרה גם לגבי רווי. להלכה למעשה, השולחן ערוך ביורדה בצמן רשת צדיק דלת מביא את המחלוקת הזאת בסתם, ויש אומרים בסתם, דהיינו בשיטה הראשונה הוא מביא שרווי נוהג גם בחוץ לארץ כמו הגיונים. ביש אומרים הוא מביא את שיטת הרמב״ם שזה נוהג רק בארץ ולא בחוץ לארץ. זה שני שיטות. עכשיו יש עוד שיטה ממוצעת. הרמה כותב ככה, הרמה מביא שיטה שסוברים כך, שבארץ ישראל נוהג רווי בין בגפן בין בשאר אילנות, אבל בחוץ לארץ נוהג רווי רק בגפן ולא בשאר אילנות. למה הם סוברים כך? הם נסמכים על הכלל שאמרנו קודם, שספק אורלה בחוץ לארץ מותר, כי כך נאמרה הלכה, ודאה מותר ספקה אסור, ודאה אסור ספקה מותר, ואילו בארץ ספק אורלה אסור, כי זה ספק הדאורייתא לחומרה. כי תבינו קודם שיש מחלוקת האם דין רווי נאמר רק בגפן או גם בשאר אילנות. אז הם סוברים כשיטת הרמב"ן שההלכה בזה לא לגמרי הוכרעה, ולכן בארץ ישראל שספק אורלה אסור אז צריך להחמיר בין בגפן ובין בשאר אילנות, אבל בחוץ לארץ הם סוברים כמו שיטת הגאונים שרווי נוהג בחוץ לארץ. אבל עם כל זה הם סוברים שכיוון שיש מחלוקת אם רק בגפן או בשאר אילנות, בחוץ לארץ אפשר להקל בזה. אז זה ג' שיטות. שיטה רביעית יש בדבר, זה כבר תלוי במחלוקת הראשונה שהבאנו קודם בגמרא מסכת ברכות דף למד ה', שיש מאן דאמר שרווי נוהג בכל אילנות מדאורייתא, ויש מאן דאמר שרווי נוהג רק בגפן אפילו בארץ ישראל. במחלוקת הזאת לפי מי שמקל שרק בגפן זה נוהג, אז לדעת רוב המפרשים בשאר אילנות מותר לגמרי, אין דין רווי. אבל יש שיטה בתוספות בקידושים דף ב' עמוד ב' מביאים בשם, יש מפרשים שסוברים שכל מה שיש מאן דאמר שמקל שרווי נוהג רק בגפן ולא בשאר אילנות זה רק מדאורייתא, אבל מדרבנן תקנו חכמים שדין רווי ינהג גם בשאר אילנות. כך מביאים התוספות. אז זה מחלוקת ראשונים. רוב הראשונים סוברים שלמאן דאמר שכרם רווי שנינו, שדין רווי נאמר רק בגפן, בשאר אילנות אין דין רווי בכלל. ואילו יש שיטה בתוספות בקידושין דף ב' עמוד ב' שיטת היש מפרשים שהדין רווי גם למאן דאמר רק בגפן זה מדאורייתא, אבל מדרבנן הוא מודה שזה נוהג בכל אילנות. אומר הגר"א שלפי אם ניקח את השיטה של הרמ"א, שהרמ"א עושה פשרה שרווי נוהג בחוץ לארץ אבל רק בגפן ולא בשאר אילנות, הרמה טוב לפי השיטות שבשאר אילנות זה לא נוהג בכלל למען למר קרם רווי, אבל לפי יש מפרשים בתוספות שגם למען למר קרם רווי בשאר אילנות נוהג מדרבנן, אז מדרבנן זה כן ינהג. אז יוצא שהלכה למעשה בארץ ישראל נוהג בין אורלה, בין רווי, בין בגפן ובין בשאר אילנות, והכל מדאורייתא, זה בארץ ישראל. בין אורלה, בין רווי, בין בגפן, בין בשאר אילנות נוהג מדאורייתא בארץ ישראל. בחוץ לארץ יש לנו אורלה נוהג מהלכה למשה מסיני בחוץ לארץ, וזה בין בגפן בין בשאר אילנות. רווי יש לנו ארבעה שיטות. השיטה הכי קיצונית לצד החומרה זה השיטה הראשונה בשולחן ערוך, סתם בשולחן ערוך ביורדה בסימן ריש צדיק דלת, זה שיטת הגאונים שרווי נוהג בחוץ לארץ מהלכה למשה מסיני בין בגפן בין בשאר אילנות. השיטה הכי קיצונית לכולה זה שיטת היש אומרים בשולחן ערוך שם, זה שיטת הרמב״ם, שרווי לא נוהג כלל ועיקר בחוץ לארץ, לא בגפן ולא בשאר אילנות, כי הלכה למשה מסיני נאמרה רק על אורלה ולא על רווי. שיטה ג' זה הפשרה שהרמה מביא שיש אומרים שבחוץ לארץ נוהג רק בגפן ולא בשאר אילנות, בגפן נוהג מהלכה למשה מסיני ובשאר אילנות מותר לגמרי. שיטה רביעית זה השיטה שהגר"א מביא שמה שבחוץ לארץ בגפן נוהג בהלכה למשה מסיני, בשאר אילנות נוהג מדרבנן. עכשיו כל מה שדיברנו בכל הדברים עד עכשיו נקטנו כדבר פשוט, שמה כשיש לנו מחלוקת אם נוהג רווי או לא, להגיד שכן נוהג רווי זה החומרה, להגיד שלא נוהג רווי זה הכולה, שאתה לא צריך לפדות את זה על כסף, אתה יכול לאכול את זה כמו שהוא. אבל מצד שני בארץ ישראל יש לנו גם כולה ברווי. למה? אנחנו פוסקים להלכה, יש בזה במחלוקת בירושלמי במסכת פאה בפרק ו', מעשר שני פרק ה',
יש בירושלמי מבואר שיש מחלוקת האם רווי חייב בתרומות ומעשרות או לא. הרי כל דבר שצומח חייב בתרומות ומעשרות, תרומה גדולה, מעשר ראשון, תרומת מעשר, בשנים ראשון א' ב' ד' ו' מעשר שני, שנים ג' וו' מעשר עני, יש לנו הפרשת תרומות ומעשרות מכל דבר. מה הדין ברווי? הפירות שצומחים בשנה הרביעית חייבים בתרומות ומעשרות או פטורים? אז יש בזה מחלוקת, להלכה מבואר בירושלמי שאנחנו פוסקים, יש על זה ירושלמי כמדומן בפאה פרק ו' ומעשר שני פרקי, להלכה אנחנו פוסקים שרווי פטור מתרומות ומעשרות. וכך פוסק הרמב״ם בהלכות מעשר שני בפרק ת' הלכה ד' כמדומני, שרווי פטור מתרומות ומעשרות. אז עכשיו, פה העניין מתהפך. הבאנו את המחלוקת בברכות ודף למדי, האם כרם רווי שנינו, נטע רווי שנינו. אמרנו שהשיטה העיקרית להלכה זה נטע רווי, אבל הרמב״ן אומר שלא ברור איך הלכה. עכשיו פה הרמב״ן יוצא לחומרה. אדם צומח לו את תפוזים בחצר. ג' שנים הוא השמיד את הפירות כי זה היה עולה. עכשיו שנה רביעית זה נטע רווי, אז הוא מחלל את זה על כסף. עכשיו זה חייב בתרומת ומעשרות או פטור? אז לפי הרמב״ם והשולחן אורך שפוסקים בפשיטות שנטע רווי שנינו, אז זה פטור מתרומות ומעשרות כי זה רווי. אבל לפי הרמב״ן שסובר שלא ברור אם ההלכה כרם רווי נטע רווי, אז יוצא שיש מאן דאמר שזה פטור מרווי. אז גם אם אנחנו מחברים רווי, אבל יש מקום אם אדם רוצה להדר לחוש לחומרה בלי ברכה להפריש מזה תרומות ומעשרות. למה? כדי לחוש לשיטת הרמב"ן, שהרמב"ן סובר שלא ברור אם ההלכה כרם רווי או נטע רווי. ויש עוד סימוכים לשיטת הרמב"ן, הבאנו קודם מהרמה, שהרמה סובר לגבי חוץ לארץ, שרווי נוהג בחוץ לארץ, אבל יש מקום להקל בשאר אילנות חוץ מגפן. למה? כי הרמה סובר שמה שאנחנו פוסקים שבארץ ישראל כל הסוגים חייבים ברווי, זה לא הכרעה גמורה. וכיוון שזה לא הכרעה גמורה, אז יש מקום להגיד על זה את הכלל, שבחוץ לארץ ספק פטור. אז אנחנו רואים שגם ברמה סובר שההכרעה שבכל האילנות זה לא לגמרי הכרעה גמורה. אם זה לא לגמרי הכרעה גמורה, אז לכן יש מקום להחמיר בשאר מינים חוץ מבגפן, להפריש תרומות ומעשרות גם ממה שצומח בשנה הרביעית. מעיקר הדין זה פטור, אבל בתור חומרה, בתור הידור, יש מקום גדול להדר בזה. יש עוד כמה טעמים להידור הזה, אבל הזמן קצר, אז נסתפק בטעם הזה שבגלל שיטת הרמב"ן ושיטת הסוברים שלא ברור ההכרעה שרווי נוהג בקולנות, אז לחומרה צריך להחמיר שרווי נוהג בקולנות, אבל לכולה לסמוך על זה לפתור מתרומות ומעשרות לא פותרים. עכשיו, אבל בגפן, בזה בוודאי שאנחנו פוסקים שיש רווי בארץ ישראל, ולכן ודאי שמה שצומח בשנה הרביעית פטור בתרומות ומעשרות. אבל מבואר בשולחן עורך ביורי דעה בסימן רש צדיק ד', שהצורה שבה מחשבים את זה כמה שיותר גבוה שאתה יכול, אני קשה לי להתאמץ לבוא. מה זה? תעשה קצת, כמו שאתה עושה, כמו שהשבוע שעבר אתה עושה. הצורה שבה אנחנו מחשבים את השנים לחשבון שנות אורלה, יש בזה כמה מחלוקות. מי קשה עכשיו להאריך בזה כי זה נושא בפני עצמו. על כל פנים, מי שרוצה יעיין שם בשולחן אורך ביורי דעה בסימן רש צדיק ד', מבואר שם השיטות בזה, בשולחן ארוך, בנושא כלים. אז כך, אם זה באופן שלכל הדעות ולכל השיטות האילן הוא עכשיו בתוך שנה רביעית, אז בזה זה גם חייב ברווי וגם פטור בתרומות ומעשרות. אבל אם זה באופן שיש במחלוקת הפוסקים האם זה רווי או לא רווי, אז בזה גם אם מחמירים בזה רווי, יש הרבה פעמים באופנים שכדאי להחמיר להפריש מזה תרומות ומעשרות, לחוש לשיטה שכבר נגמר לזה שנת הרווי וזה כבר אוחז בשנה חמישית.
נעבור עכשיו לדבר קצת דברי מוסר. דיברנו על עניין של מאכלות אסורות. מבואר באריזל שהעניין של איסורי מאכלות אסורות זה שיש רוחניות טמאה במאכלות האסורות. כל אותם המאכלות שהתורה אסרה, אם זה חיות טמאות, אם זה עופות טמאות, אם זה עולה, אם זה טבל לפני שפרישו תרומות מאסורות, כל דבר שהוא מאכלות אסורות, יש בזה רוחניות לא טובה. ואם חס וחלילה אדם אוכל מזה, רחמנא ליצלן, עלול להיפגם הרוחניות שבאדם. ולכן אומר המצילת ישרים, שעם כל זה שיש עבירות שהן הרבה יותר חמורות מאכלות אסורות, דוגמה חילול שבת, ברור שזה הרבה יותר חמור מאכלות אסורות, אבל עם כל זה יש חומר מבחינה מסוימת במאכלות אסורות שאין אותו בשום עבירה אחרת, שהנשמה של האדם מקבלת חלק מהאדם, מהגוף של האדם ומהרוחניות שלו, זה נעשה מהמאכל. ואז חס וחלילה אם המאכל יש לו רוחניות גרועה, אז רחמנא ליצלן נפגם את הנשמה. ולכן מאוד מאוד חשוב להשתדל כמה שיותר להיזהר בכל ענייני מאכלות אסורות, אם זה להשתדל תמיד לקנות הכל דברים בהכשרים הכי טובים, אם יש איזה מאכל שידוע שיש בו איזה מחלוקת, להשתדל במידת האפשר להימנע מלאכול. כמה שיותר אדם מהדר במאכלות אסורות, על ידי זה הוא יותר מקדש את הנשמה שלו. ועיקר הניסיון של בן אדם הרבה פעמים בדברים האלו זה דווקא כשהוא לא נמצא בבית שלו, בישיבה שלו, הוא מתארח באיזה אירוע או באיזה מקום, ושם הוא לא בדיוק, לא תלוי בו בדיוק איזה הכשרים לקנות, איזה מאכלים להביא. אז אדם צריך להיות חכם, לא להפסיד את הנשמה שלו בשביל איזה סעודה אחת או בשביל ארוחה אחת. ואם באמת הוא לא יודע מה המצב של הכשרות, אז כדאי לדלג את הארוחה היא או את המאכל ההוא שיש בו איזה פיקפוק. אבל אומר האריזל, גם במאכלות הכשרים שבהם הרוחניות היא קדושה, עלול רחמנא ליצלן להתערב בהם על ידי איזה סיבות רוחניות פגומה. ואיך מזה ניצולים? אומר האריזל, על ידי ההלכות שיש לנו באכילה, שהם ברכות הנהנין, ברכה שלפני האוכל, ברכה שאחרי האוכל, להשתדל לברך אותם כמה שיותר בכוונה. הדבר ראשון, לקיים את ההלכות של זה, לברך על כל דבר לפניו את מה שצריך לברך, לאחריו את מה שצריך לברך, וכמה שיותר שישתדל האדם שהברכה תהיה בכוונה גדולה. ואומר רב חיים ויטל זצ"ל בשם האריז"ל זצ"ל, שהוא היה מזהיר אותו על זה מאוד מאוד, ושהוא אמר לו שאם האדם באמת יקפיד על הדבר הזה, האדם יזכה להגיע לדרגה רוחנית גבוהה. כי על ידי הברכות בכוונה, זה מקדש מאוד את הרוחניות של המאכל, ומנקה את המאכל מכל רוחניות לא טובה, ואז על ידי זה הרוחניות של הבן אדם עם הזמן מתהפכת להיות יותר ויותר קדושה. עוד עצה גדולה שאומר רב חיים ויטל זצ"ל בשם מארי, לקדש את הדרגה של האדם, זה קשור לפרשה שקראנו בשבת שעברה, פרשיות עזרי המצורע. על מצורע אומרים חז"ל שזה בא בעיקר על חטא לשון הרע, כמו שגם דבר מהפסוק בפרשת כי תצא, שהסמיכו את ישמר בנגע הצרת מאוד לשמור לעשות, הסמיכו את זה לזכור למרים. דורשים חז"ל שזה בא לומר שעל ידי הזהירות מלשון הרע אדם ניצול מצרת. אומר המערכו בספר שער רוח הקודש, שאם האדם משתדל כמה שיותר לשמור על הדיבור שלו, זה מקדש מאוד מאוד את הנשמה. מה העניין של זה? כמה שיותר אדם שומר את עצמו מדיבורים שלא צריך לדבר, על אחת כמה וכמה מדיבורים אסורים. העניין הוא כך, כתוב בפסוק בבריאת האדם, שהקדוש ברוך הוא ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה, ותהי באדם לנפש חיה. זאת אומרת, ויהי האדם לנפש חיה, כך כתוב שם. מתרגם אונקלוס, נפש חיה, רוח ממללה. זאת אומרת שכוח הדיבור, ממללה זה דיבור. כוח הדיבור של האדם זה הביטוי של הנשמה עצמה. זה הכוח הנשמתי שבאדם. הטבע הטבעי של הנשמה, הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, שהטבע הטבעי של הנשמה זה להימשך אל השם יתברך. זה הטבע הטבעי של הנשמה של יהודי. כתוב בירמיהו בפרק ממי שברוך בן אריה התלונן, יגעתי ומנוחה לא מצאתי. כתוב על זה במחילתא בתחילת ספר שמות. מה הייתה התלונה שלו?
שהוא לא זכה לנבואה בשיעור שהוא רצה. הוא רצה להגיע לנבואה בדרגה יותר גבוהה ממה שהיה לו. אומר המחילתא, מאיפה לומדים את זה? כי הוא אמר, יגעתי ומנוחה לא מצאתי, ואין מנוחה אלא נבואה. מה הכוונה עם מנוחה אלא נבואה? הקדוש ברוך הוא ברא את הנשמה, שהטבע של הנשמה זה לחפש את הקשר עם השם יתברך. ורק בדרגה של קשר כל כך חזקה של נבואה, אז המנוחה של, של הנשמה. בפחות מזה עוד אין מנוחה שלמה לנשמה. אין לנו בימינו נבואה, אבל בכל אופן כמה שאדם יותר מתקרב אל השם יתברך, זה המנוחה של הנשמה. והנשמה מחפשת את זה. אבל אם האדם פוגם את כוח הדיבור שלו, חס וחלילה זה משנה את הכיוון של הנשמה, כמו בלון שיש בתוכו אוויר קל שהטבע שלו לעלות למעלה, אם אתה נותן לו מכה הצידה במקום לעלות למעלה הוא הולך הצידה. ככה הנשמה של האדם, הנשמה של האדם הטבע שלה להימשך ללמעלה אל השם יתברך. אבל אם האדם פוגם בכוח הדיבור, זה עלול חס וחלילה להפנות את הנשמה רחמנא ליצלן לכיוונים אחרים. וכמה שאדם יותר מקדש את כוח הדיבור שהוא כוח הנשמה, אז הנשמה חוזרת לטבעיות שלה, הנשמה חוזרת אל הטבעיות שלה לחפש כמה שיותר את הקשר להשם יתברך. השם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להתקרב להשם יתברך, כמה שיותר להתחבר לתורה הקדושה, שיעזור שנזכה כולנו לבניין תלמידי השמורה בימינו אמן, ולביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן.